ברוכים הבאים לעוד סרטון. אנחנו ב-11.11.2022, אנחנו פה אחרי כמעט חודש שלא העליתי סרטונים, הייתי קצת בחופש, קצת בתאילנד. בעיות במחשב החדש, שנמצא בתיקון, אני מקליט את הסרטון הזה עם מחשב ישן. מקווה שיהיה בסדר. ככה, מה אנחנו עושים בסרטון הזה? נדבר על כמה דברים, נדבר על התיק שלנו, נעשה עדכון, גם על מה שהיה אתמול היה ראלי מטורף ביום אחד. נדבר על זה. על החזקות בתיק. נעבור על כולם בקצרה. נדבר על טסלה. כן, טסלה כבר בירידה של 50%, אתמול עלתה ב-7%. נדבר על דולר שקל. יש לנו התרסקות של 3%. אז בואו נתחיל. בואו נתחיל בהתחלה. קודם כל אנחנו מדברים על התיק שלנו. בואו נדבר קודם כל על התיק. אתמול הייתה לנו קפיצה, כן, אחרי הרבה זמן, התיק שלנו בירידות, במקביל למה שקורה בשוק, במקביל למה שקורה בנסדק. ברגע שיורד גשם אנחנו גם נרטבים, גם התיק שלנו. אנחנו כרגע, בגלל שאין לי פועט, אז אני אעשה את זה עם עכבר, אוקיי? אז אנחנו כרגע עם 517,000 שקלים, זה התיק שלנו, אנחנו במינוס, בכללי, בתיק במינוס 10. זה ברווח פתוח, בהפסד הפתוח. רק אתמול עלינו בכמעט 5%, 24,000 שקלים למעלה. זה בתיק 2020 שלנו שאני בונה פה איתכם. בעסקאות הסגורות הפתוחות, אנחנו, בגלל שיש לנו כמה עסקאות סגורות, עסקאות סגורות, עסקאות שסגרתי ברווח, אנחנו בסך הכל, ב-24,000 שקלים מינוס מתחילת התיק. אם אנחנו מכניסים לזה דיווידנדים, אני בערך מתאפס. יש לנו בערך באזור ה-20,000 שקלים דיווידנד מאז שהתחלנו את התיק ב-2020. אז אנחנו, מה שנקרא, break even. בתיק היינו כבר הרבה יותר גבוה, היינו כבר באזור ה-100 ומשהו, 130,000 שקלים. בוא נגיד ה-140,000 שקלים אם אנחנו מוסיפים דיווידנדים בפלוס. עכשיו אנחנו באפס. אוקיי, אפס מאופס. זה לגבי ההפסדים והרווחים. עכשיו נעבור פה להחזקות. אתמול היה יום חזק מאוד. תראו מה קרה עם אפל, עלתה ב-9%, אלפאבית ב-7%, טירו פרייס ב-16%, טירו פרייס 16%, אמזון, אצי עולה יפה 16%, 16%. אבל זה היה רק אתמול. אבל אפשר לראות שחלק מההחזקות נכנסו להפסדים. בואו נתחיל עם הירדות. החזקות אליבאבא במינוס 55 אצלנו. אינבסקו סין, מינוס 50 כמעט מטה, 45%. זה אחרי הפעם השנייה שאנחנו קונים אותה. אמזון עם 41% למטה. אצי, 38%. ברימק, 37%. בין החברות שהצליחו להחזיק, היו כבר בפלוס רציני, אבל ירדו ועדיין נשארו חיוביות. זה טופ, רלקו, שכרגע ב-50% רווח. פפסיקו עם 35, מחזיקה יפה מאוד. גולן פלסטיק 23. MTF 125, זה תל אביב 125, מחזיקה יפה עם 22%. טקטור סופלי 22%. דורסל, שעברה לדורסל חזקות, זה משהו שאני צריך להחליף. כרגע עם 16, רמי לוי, נשארה בסדר. ריט, כל השאר. כמו שאתם רואים, אני אקטין קצת את התיק, חלק גדול הפך להיות אדום. זה בתיק שלנו. עכשיו נכנסו לנו גם דיווידנדים, ואני אראה אם אני יכול לקפוץ לזה. אוקיי, אז דיווידנדים שנכנסו לאחרונה בתיק 2020. יש לנו מלאומי, קואליטאו, טירו פרייס, סלע נדלן, כליל, והיה לנו לפני כן 9,150 השנה. עכשיו בואו נראה דיווידנדים שנכנסו. בואו נעשה חישוב. אוקיי, אנחנו כרגע ב-11,360, זה הדיווידנדים בתיק 2020. 11,360. זה מה שנכנס השנה עד כה. אוקיי, קצת סטטיסטיקות לגבי התיק. אפשר לראות, גם התיק שלנו במגמת ירידה, החל מ-2020
תחילת שנה, גבוהים נמוכים יותר, שפלים נמוכים יותר. היה לנו רק את הריאלי הזה פה, נצטרך לבחון בשבועות הקרובים. חודש נובמבר הופך להיות ירוק, 6,000 שקל למעלה. שימו לב, רוב החודשים פה אדומים, ככה נראה שוק דובי, רוב החודשים אדומים. יש לנו עוד חודש תשיעי, ירידה חזקה מאוד, 7%. אפשר לראות רק חודש יולי אצלנו ירוק, וחודש מרץ, אוקיי. עכשיו אני רוצה לדבר על מה שקרה בנסדק אתמול. כמו שאתם יודעים, נסדק אתמול 10/11 עלה ב-7%. ראלי מטורף של כל השוק, ביום אחד, כן, ראלי כזה יכול להספיק לשבוע גם, אבל זה היה ביום אחד, ולפי דעתי יש המון המון הייפ על מה שדווח שהאינפלציה היא כרגע בקצב של 7.7%. זה עדיין המון. בעיניי יכולה להיות קריאה נוספת בעוד חודש, חודשיים, קריאה גבוהה יותר, אז אני לא הייתי שמח יותר מדי. לגבי האינפלציה, אני חושב שהפדרל ריזרב עדיין ימשיך להיות ניצי וימשיך לעלות ריבית לפחות בקצב הזה של 0.75, זה עדיין קצב אינפלציה מאוד מאוד גבוה. אז לא הייתי אף יותר מדי על מה שקרה אתמול, אני חושב שזה רק יום אחד, למרות שזה יום מאוד מאוד משמעותי, 7% בנסדק, זה חזק, זה לא קרה מאז 2020, מרץ 2020. הסיפור הוא שעליות המחירים וקצב האינפלציה הולכים להמשיך, כי כדי לעצור את האינפלציה הזאת צריך לעלות ריבית יותר מאשר האינפלציה. זה אומר שהריבית של הפרד בשביל להצליח במה שהוא עושה צריכה להיות יותר גבוהה. זאת אומרת, אם עכשיו קצב האינפלציה הוא על 7.7, הריבית של הפרד צריכה להיות לפחות על 10. כן, שומעים טוב, זה קרה ב-1990, אני חושב, העלו את הריבית מ-10 ל-20%, כן, זה יכול לקרות. כרגע אני חושב שהפדרל ריזרב קצת מפחד לעשות את זה, כי, תראו, ברגע שיש קצב עליית מחירים על 7% והריבית היא על 4%, אז יש עדיין רצון של אנשים לבזבז, כי יש להם שחיקה בערך הכסף. צריך ליצור רצון אצל הציבור לחסוך את הכסף, וזה עושים רק על ידי ריבית גבוהה יותר מאשר קצב האינפלציה, קצב שחיקת הכסף, כן? מקווה שאתם איתי על זה. אז אני חושב שהאינפלציה תמשיך, אני חושב שהקריאות של האינפלציה הבאות כנראה יהיו גבוהות, נמוכות, גבוהות, נמוכות, זה יכול לזוז בזיגזג. לא הייתי אף יותר מדי כרגע על האופוריה ועל ההייפ שקורה עם הנסדק, למרות שאני יכול גם לטעות, בואו נראה. אם אין לנו חודש ירוק, יכול להיות שיש פה משהו, יש פה איזה שינוי, אבל הערכה שלי היא שלא, ואני צריך לבחון את זה עוד חודש. זה לגבי הנסדק, אז בואו נראה קצת אולי את בואו נראה את הגרף קצת. גרף של הנסדק. תראו, אני עדיין רואה פה מגמת ירידה, אני לא יודע מה איתכם. עדיין רואה פה מגמת ירידה, השפלים נמוכים יותר. כן. לא רואים פה עדיין שינוי. אם החודש הזה יסרגל ירוק, יכול להיות שנראה שינוי, זה גם יכול להיות חודש מאוד מאוד חזק. נצטרך לבחון את זה. כרגע בחוזים העתידיים, עדיין יש לנו עלייה של 0.5. אוקיי, סלחו לי, אני עם המחשב הישן, עושה את הכל עם מחבר. אוקיי, עכשיו לגבי הדולר. לגבי הדולר, חוטף ירידה למטה. שימו לב לדולר שקל, יורד ל-3.43. ירידה חזקה מאוד, כבר הסתובב באזורים של ה-3-6, כן? אבל אני רואה בדולר עדיין נמצא במגמה עולה החל מינואר 2022. שימו לב מה שקורה פה אפילו לפני קצת. שפל גבוה יותר, שפל גבוה יותר, כנראה שיעבור פה שפל ב-3.4, גבוה גבוה יותר, הדולר עדיין במגמת התחזקות. לפחות מה שאני רואה כרגע, אני צריך לבחון את זה בקרוב. זה לגבי הדולר, זה לגבי השוק, כמו שאמרתי, עדיין מגמת ירידה, אני חושב שמדובר בריאלי של שוק דובי, אשמח לדעת שאני גם טועה. זה לגבי התיק, זה לגבי החזקות, זה לגבי הדולר, זה לגבי הנסדק, לא הייתי מתלהב יותר מדי, אני חושב שעדיין אנחנו נמצאים בשוק דובי. עכשיו לגבי טסלה, גם אותו דבר, שוק דובי, קלאסי, כן, אני חושב שהולכת להמשיך
לרדת. מכפיל עדיין אגרסיבי, 58 כרגע. למי שרואה את ערוץ Everything Money, הוא נתן לה בכלל מכפיל 20, לוקח אותו לכיוון מחיר המניה, $60, כרגע היא על 190, אז אפילו, כן, $60, בוא נגיד ככה, חלקי 3. זה לגבי טסלה, מגמה יורדת. יכולה להמשיך, אגב, מטוטלת של תמחור יכולה, כזה דבר, ברגע שהמטוטלת זזה, לא לעצור פה במחיר הגיוני, אלא פשוט להמשיך לכאן. בוא נגיד מתמחור יתר לתמחור חסר, וזה אומר שטסלה יכולה לרדת לא רק למחיר שפוי, אלא מתחת לזה. טוב חברים, עד כאן הסרטון הזה. שאלו אותי למטה, לגבי התיק, לגבי כל מה שאתם רוצים, תגיבו למטה. אני אנסה לעלות על מה שאני יכול. אלא חברים, נתראה בסרטון הבא. ביי.